שלום לכולם, בשיעורים הקודמים ראינו את הגדרת ה-Web Driver לכרום ולפיירפוקס. בשיעור הזה נגדיר את ה-Web Driver של האינטרנט אקספלורר. אז ראינו שבעצם כשאנחנו רוצים להתחיל לעבוד עם סלניום, עם דפדפן, אנחנו צריכים איזושהי יחידה מקשרת. יחידה מקשרת זה ה-Driver, Web Driver, Third Party Driver, הוא קובץ אקזה, שבעצם מהווה קישור בין הטסט ג'אווה שלנו לבין הדפדפנים. בשיעורים הקודמים, כאמור, הגדרנו את הכרום ואת הפיירפוקס, ועכשיו נראה דוגמה של הגדרת ה-Web Driver של האינטרנט אקספלורר. אז בואו ניגש לסביבת עבודה שלנו, אינטרנט אקספלורר, ויצרתי את ה... פקאג' שלי פה, ואנחנו רוצים עכשיו ליצור קלאס הרצה. מקש ימני על פקאג' שקראתי לו IE Driver, מתחת ל-SRC שיצרתי, סלניום קלאס 1, New Class, נסמן את ה-Public Static Void Main, וקרא לו IE Test. זה צריך להתחיל באות גדולה, IE Test. אוקיי, אינטרנט אקספלורר טסט, ונלחץ פיניש, ואנחנו רואים את ה-Public Static Void Main, ושוב אנחנו צריכים לוודא שיש לנו את שני הדברים שאנחנו צריכים כדי להריץ את הדמו. אחד זה את הדרייבר של האינטרנט אקספלורר, והשני את האינטרנט אקספלורר עצמו מותקן במערכת במחשב שלנו, יכולים לבדוק את זה, אין שום בעיה. עכשיו בואו נראה איך אנחנו בודקים את ה... קישור של האינטרנט אקספלורר. אם אנחנו בעצם רוצים לבדוק את האינטרנט אקספלורר, את הדרייבר, אז אנחנו צריכים ללכת שוב לסלניום HQ. יש לנו את הכתובת selenium.hq.org/download, ואני חוזר לתחילת הדף של הדאונלוד, ואני רואה פה, יש לי את הכותרת הזאת, הספציפית הזאת, אינטרנט אקספלורר דרייבר סרבר, ואנחנו צריכים להחליט פה אם אנחנו מורידים את ה-32 או 64. אני אוריד את ה-32 ביט, ואני רואה שכבר הורדתי את זה, אני אוריד את זה עוד פעם, לא, אני הורדתי את ה-64, נוריד את ה-64, IE driver 64 ביט לפי הסביבת בדיקות שלנו. אני בודק על Windows 10 והיא 64 ביט, ואנחנו נוריד את הגרסה הזאת, את ה-64 ביט. בואו נעשה save, ובעצם ירד הקובץ אקזה IE driver. את זה אני עושה מקש ימני, copy, וניגש חוזר לספרייה שבה הגדרתי את כל הדרייברים שלי, C-Jars Drivers, ופה אני שומר את ה-IE Drivers שלי. אוקיי, אז בעצם אני מוכן מבחינת ה-Pre-Process, וידאתי שיש לי את הקובץ אקזה של ה-Third Party Driver של ה-Internet Explorer, ואת ה-Internet Explorer מותקן אצלי במחשב, אני רואה אותו, ואני יכול לחזור לאקליפס שלי ולהתחיל לעבוד. אוקיי, אז הפקודה הראשונה מבחינתנו על מנת להתחיל להגדיר את ה-Third Party Driver כמו שהיה בכרום ובפיירפוקס, יהיה Set System, System Set Property, יש לנו את ה-Key ואת ה-Value שאנחנו צריכים לספק, השם של ה-Key יהיה אנחנו תכף נרשום את הכלי של האינטרנט אקספלורר דרייבר, הוא ווב דרייבר נקודה IE נקודה דרייבר, ופה אנחנו צריכים לכתוב את המסלול של איפה נמצא הדרייבר, בדיוק כמו שעשינו בפיירפוקס, ופה אנחנו עושים את השם של בעצם את השם של את השם עצמו של הדרייבר, קובץ אקזה,
אני לוחץ פה F2, ויש לי את השם של ה-IE driver. אוקיי, זהו, בעצם הגדרנו את המשתנה מערכת של ה-Internet Explorer driver. אני יורד שורה, ופה אני צריך לעשות את ההתחול של ה-Web driver. בואו נעשה Web driver, נקרא לאינסטנט שלנו driver, כרגיל, ו-new, ופה אנחנו צריכים לכתוב Internet Explorer driver. driver. פתיחה וסגירת סוגריים ריקה, ובעצם אנחנו מוכנים. האקליפס צועק על זה שאנחנו צריכים לייבא את הקלאסים של ה-Web Driver מהסלניום ואת ה-Internet Explorer מהסלניום, על מנת להתחיל לעבוד עם האינסטנט של ה-Internet Explorer Driver. אז איך אנחנו עושים את זה? אני רק אחזור. אנחנו עומדים עם העכבר באקליפס מעל ה-Driver,